שלום, מותק יפה שלי. שלום לחברים שיקשיבו לזה אולי מתישהו. אנחנו בתדר של עמקי הרים ורוצים לחלוק סיפור. אבל יש לי לפני הסיפור, יש לי סיפור על הסיפור. לפני עשור אולי, אפילו יותר, קניתי שני כרכים גדולים של סיפורי הבעל שם טוב, שלושה כרכים, כדי לספר מהסיפורים האלו לבנותיי שאז היו קטנות. וישבנו על הספה האדומה שלנו המון פעמים, והקראנו פעם ועוד פעם ועוד פעם את הסיפורים היפים, סיפורי מעשיות לרוב, של הבעל שם טוב ותלמידיו וחסידיו. היו מהסיפורים האלו שכל כך היו נפלאים בעינינו וכל כך אהבנו אותם, שקראנו אותם כמה וכמה פעמים. ומתוכם היו כמה שבאמת נשארו אצלנו כמו עוגן לנשמה, כמו עוגן להיתפס בו, לאחוז בו, כל פעם שאנחנו מתפתים להתייאש, כל פעם שהעצבות גוברת, כל פעם שכוח האמונה בסכנה. מלך הסיפורים האלו, ועוד כמה כמותו, לאורך הזמן שיתפתי אותם גם, סיפרתי אותם בספרדית, לתלמידים שלי, שאני מלמד אותם תורה, חסידות, דרכי שלום, בווידאוים שאני עושה בשבילם בספרדית. ואז חלקתי אותם ביוטיוב, ברשתות החברתיות. ויש סיפור אחד מתוך כל המצבור הזה, שמשום מה, אני זוכר, קיניתי אותו בספרדית אל בעל שם טוב y el grifo que solo un grito del alma sabe abrir, שזה רבי ישראל בעל שם טוב והצינור או הברז שרק זעקת הנשמה יכולה לפתוח. קיניתי אותו ככה בספרדית, וזה היה לפני עשור אולי, או קצת יותר. ומאז קרה שהמון אנשים לאורך השנים באים לפתע, מופיעים בחיים שלי באיזה צ'אט, באיזה מסנג'ר, בוואטסאפ, בקומנטס לסיפור הזה, לוידאו ביוטיוב בספרדית, ומספרים לי כמה שדווקא הוידאו הזה של הסיפור הזה שינה להם את החיים. ומספרים לי פלאי פלאים על איך שזה קרה אצלם בחיים הפרטיים שלהם, שמה שהבינו מהסיפור הזה שינה את חייהם. זה קרה שוב אתמול בלילה. אתמול בלילה אישה, תלמידה שגרה במקסיקו, שהיא לא יהודיה, שכבר לפני עשור סיפרה לי כמה הסיפור הזה משנה לה את החיים, לפתע סיפרה לי שהיא שומעת, מקשיבה לסיפור הזה בפעם המי יודע מה, ושתמיד מוצאת בו סודות חדשים שמחזקים אותה ושעושים לה טוב. ואז מותק שלי, כשהיא סיפרה לי, כשהאישה הזאת, התלמידה שלי, סיפרה לי עוד פעם אותו דבר, אני הבנתי שאני חייב לשתף אותך בסיפור הזה. אז זה מה שאני רוצה לעשות עכשיו. ויוצא להיות שזו הפעם הראשונה, אני חושב, לפחות הפעם הראשונה בהרבה שנים, שבכלל אני מספר את הסיפור הזה בעברית. ובכלל, בטח הפעם הראשונה שאני מספר את הסיפור הזה בעברית והמקור לא לפניי. אז אני מתנצל מראש
בחגיגיות על כך שכנראה אני לא הולך להיות ממש ממש נאמן למקור. זה יהיה הסיפור של הסיפור שאני רוצה לספר לך. הוא מסופר כך. היה פעם בתקופת הבעל שם טוב, באיזושהי עיירה באוקראינה, איש אחד, בוא נקרא לו רב מוישה. רב מוישה חי עם אשתו בבית עני מאוד. היו להם 8 ילדים. רב מוישה לא היה דווקא מוכשר בשום דבר. לא יצא לו ללמוד הרבה תורה, וגם לא מקצוע מאלו המקצועות שמסתכלים מהם יפה. וגם לא קיבל ירושה או משהו כזה כדי לחיות חיים ברווחה, אלא שהיו חיים הוא ואשתו בשמונת ילדיהם, חיים צנועים מאוד, די בעוני. בכל יום רב מוישה היה יוצא לחפש ממה יביא היום הביתה משהו לאכול, עם מה לחמם את הבית בתוך החורף, עם מה לקנות חלב לילדים, וכן הלאה, יום אחר יום. מה שכן, רב מוישה היה חסיד, היה חסיד במלוא מובן המילה. הוא האמין, האמין בקדוש ברוך הוא בכל ליבו, והיה מודה להשם כל יום על כל הטוב שיש בחייו, על כל דבר טוב שהשם מביא לו ולמשפחתו. הוא היה מודה ושר ושמח ומספר לילדיו כמה שהכל טוב, כמה שבאמת צריכים לנהוג בהודיה בחיים. רב מוישה שמע שבעיירת מז'יבוש הרחוקה חי בן אדם גדול מאוד שממלא את החיים של הסובבים אותו בשמחה, יהיה אשר יהיה. הוא שמע על רבי ישראל בעל שם טוב, שבאותם ימים היה ונהיה יותר ויותר מפורסם בעיירות של היהודים העניים והמיוסרים, שלאו דווקא היו תלמידי חכמים, ושלא ידעו, לא ידעו. אז רב מוישה שמע מאנשים שנוסעים מעיירה לעיירה, כי באותו זמן מן הסתם אפילו דואר רגיל בטח לא היה, ומן הסתם לא היה אינטרנט, לא היו טלפונים, לא היה שום דבר כזה. אז כשמישהו מהנוסעים ממקום למקום היה עובר והיה מספר משהו על מה שקורה במז'יבוש, על התורה החדשה, תורת השמחה, תורה מלאה אהבה, תורה מעוררת לבבות של רבי ישראל בעל שם טוב, אז רב מוישה היה לוקח את הסיפורים האלו, שומע אותם בשקיקה, ואחר כך כשהילדים שלו היו צריכים עידוד, היה להם קר, לא היה מספיק אוכל, אז רב מוישה היה מושיב אותם על ברכיו והיה מספר להם את הסיפורים היפים, את התורה הגאולית של רבי ישראל בעל שם טוב. והוא רק חלם שיום אחד, בעזרת השם, הוא יזכה להגיע למז'יבוש ולהכיר אישית את הבעל שם טוב ולבקש את ברכתו. אותו חורף היה חורף נורא וסוער. היה קר במיוחד. הילדים, 8 הילדים, היו ישנים במעט מיטות, 2-3 בכל מיטה, והיו ישנים צפופים צפופים מתחת לשמיכות בבית הקר, בו כמעט לא היה להסקה, כמעט לא היה עם מה לחמם את הבית. רב מוישה ואשתו ישנו בחדרם,
והוא היה מביא כל יום כפי יכולתו מזון לביתו. לא היו חולמים אפילו על בשר, לא היו חולמים על דגים. היה להם איזה מרק דל פה ושם. היו מכינים תה בסיר של המרק. היו מסתדרים עם מה שאפשר. לילה אחד, שערה נוראה בחוץ, שלג, קור אימים, באמצע הלילה, נשמעות דפיקות תקיפות בדלת. טוק, טוק, טוק. ומוישה מתעורר בבהלה, הרי הם חיים בעיירות כאלו, איפה שהרבה פעמים, אלו שאינם יהודים, אז באים להציק ליהודים. באים להתעלל ביהודים, והוא מאוד פחד, רק זה חסר לנו. אבל הוא קם מהמיטה, התקרב לדלת ושאל, מי זה? מבחוץ, ענו לו ביידיש. ואמרו לו, אמר לו מישהו, יהודים אנחנו. אנחנו בדרך וצריכים לעבור את הלילה איפשהו, אי אפשר להמשיך לנסוע עם השלג הזה. מוישה פתח את הדלת ומצא מולו כמה יהודים מזוקנים בתוך הקור והשלג שנופל עליהם ולא חשש ולא היסס, אמר להם רבותיי, כנסו, כנסו, והכניס אותם הביתה ויושיב אותם ומהר מהר להדליק אש עם מה שהיה לו ושאל אותם אם הם רוצים לשתות משהו חם, וכמובן אמרו שכן, אז הכין סיר גדול ושם על האש עם שקית תה או עם איזה משהו. ואז שאל אותם, מאיפה אתם רבותיי? איך אתם נתקלתם פה? אז אחד מהם, שכנראה היה המנהיג שלהם, אמר לו, אנחנו באים ממז'יבוש. מנוסעים לעיירה, ואמר שם של עיירה אחרת, ופשוט נתקענו בסופה הזאת, באמצע הדרך, ולא יכולנו להמשיך. ואז רב מוישה רק שמע מז'יבוש, ואמר, מה, אתם בטח מכירים את רבי ישראל הבעל שם טוב, ואתם שמעתם עליו מלא דברים, בואו ספרו נא לי, ספרו נא לי, ספרו לי על הבעל שם טוב, בבקשה, אנא מכם. ואז הזה שהיה נראה המנהיג שלהם אמר לו, יבין כבודו, אנחנו באים מדרך ארוכה, עייפים מאוד אנחנו, אם רק תוכל להניח לנו מקום לישון, אז בעזרת השם, מחר יהיה יום אחר ונראה מה יהיה. ורב מוישה התבייש נורא על החיפזון שלו ועל שהפציר בהם, ואמר להם, בטח, בטח, רבותיי, והלך אמצע הלילה, הלך העיר את ילדיו, הקים את כל הילדים שלו מהמיטות שלהם, והביא אותם למיטה שלו ושל אשתו, והוא ואשתו הלכו לישון על הרצפה הקרה, והכין את המיטות של הילדים שלו לאורחים, ונתן להם לישון שמה. בחדר של הילדים. עבר הלילה, הילדים הצליחו לישון צפופים צפופים, אבל עדיין בקור זה טוב לישון צפופים. הוא ואשתו באמת היה להם קר על הרצפה, אבל מה לעשות? היו שניהם בתוך המעילים שלהם, כי גם יותר סמיכות לא היו. והאורחים הסתדרו במיטות של הילדים של רב מוישה ואשתו. קמו בבוקר, יצאו לבוא נקרא לזה סלון, שלא ממש סלון היה, אבל היה שולחן וכמה כיסאות רעועות. והתיישבו שם, אחרי שכנראה התפללו בחדרם. ולא, אני אתקן את עצמי, בבוקר מוקדם פשוט רב מוישה ניגש אליהם לראות מה שלומם, ואז הצטרף אליהם לתפילה.
ואחרי התפילה, מן הסתם, האורחים ישבו על השולחן, וחיכו לארוחת בוקר להגיע. ורב מוישה הושיב את ילדיו על הרצפה מחוץ לשולחן, כי השולחן תפוס, ואפילו לעצמו לא נותרה כיסא. אז הוא ואשתו וילדים התיישבו איך שיכלו על הרצפה, והוא הכין וחיפש ומצא עם מה להכין תה לאורחים, ומהשארית גם לו ולילדיו ולאשתו כבר תה ללא טעם של כלום. והיה קצת לחם בבית, ואז פרס מהלחם שכבר היה קצת קשה לאורחים, ונשאר מעט מאוד לו ולילדים, ואכלו כאילו מפירורים מהשאריות. ואז אחרי הארוחה, אחרי הסעודה, האורחים הזמינו אותו לעשות זימון, ועשו זימון וברכו בקולות גדולים ברכת המזון. ובדיוק סיימו ברכת המזון, ורב מוישה חשב, עכשיו אני אבקש מהם לספר לי סיפורים של הבעל שם טוב, והוא ניחם את ילדיו. עכשיו בטח הם יספרו לנו, הם באים ממז'יבוש, הם יספרו לנו על מעשיות של הבעל שם טוב, ואנחנו נתברך בהם. אבל תוך כדי שהוא רק מנחם את ילדיו, שזה מה שהולך לקרות, על אף שקר להם וכולם רעבים, באמת האורחים קמו מהשולחן, ולסימן המנהיג שלהם, קמו, נכנסו לחדר, של הילדים של רב מוישה ואשתו, והתיישבו שם ללמוד. ורב מוישה נתמלא יראה וחרדה, ולא יכל, להיכנס אל תוך הלימוד שלהם, ולא רצה להפריע להם. ואז חשב, טוב, מן הסתם, היום הם פה. באין בבית, שום דבר לאכול. מה אני אעשה? גם הילדים שלי צריכים לאכול, עכשיו יש לי גם את האורחים האלו שהגיעו. יצא וקיבל צדקה והשיג בהקפה, וחזר הביתה והצליח לארגן איזה סיר של משהו, ולטפל בכך ולארגן את השולחן. ואז הגיע צהריים, ולפני תפילת מנחה האורחים הפסיקו את הלימוד ויצאו מהחדר ובאו והתיישבו על השולחן וחיכו לאוכל. אז באמת רב מוישה הביא להם לאכול, והביא ממה שנותר גם לאשתו ולילדיו ולעצמו, שהתיישבו כולם על הרצפה, כי יש אורחים מכובדים בני תורה שבאים ממז'יבוש, ובטח הם הולכים לספר לנו מהבעל שם טוב, ומכל תורתו החדשה, ומכל השמחה שלו, ומהתורה הגאולית שלו, ואיך שכולם שמחים סביבו בעולם הזה שכל כך מלא בייסורים. זה כל, דבר כל כך חשוב וגדול להצליח לשמוח בעולם הזה, בזמן הזה. ועוד פעם, סיימו לאכול, אמרו ברכת המזון, ולפני שהוא פצע פיו לבקש משהו, לסימן המנהיג שלהם, קמו האורחים שלו ונכנסו אל תוך החדר וישבו לדבר דברי תורה. ורב מוישה לא העז להיכנס לדבריהם או להפריע להם באופן כלשהו. וחשב שעוד פעם הוא צריך, מן הסתם לא הלכו עכשיו במשך היום, אין מצב שהם יסעו במשך הלילה, אז מן הסתם הם נשארים עכשיו. אז הוא חשב עוד פעם, נו, בלילה כולנו צריכים לאכול. אז הוא חיפש בבית מה יש למכור. אז הוא לקח את המיטה שלו ויצא, סחב את המיטה שלו, גרר אותה החוצה, והצליח שמישהו יקנה ממנו את המיטה שלו עצמו וכמה גרושים, והלך עם זה וקנה קצת אוכל,
וחזר הביתה ועוד פעם התאמץ מאוד וקנה קצת עץ להסקה, לחמם את הבית בלילה, ועוד פעם הצליח לסדר ארוחה קטנה, ועוד פעם אותו סיפור, עוד פעם הוא ואשתו והילדים אוכלים על הרצפה מהשאריות, והאורחים המכובדים מקבלים את האוכל הצנוע שהוא הצליח לארגן, ולפני שהוא מצליח אפילו לבקש מהם שיספרו לו משהו, הם אומרים ברכת המזון ביחד איתו וקמים ונכנסים לחדר וסוגרים את הדלת. וכך היה גם למחרת. למחרת לאט לאט לארוחה אחת רב מוישה מחר גם את המיטה של אשתו, ואז גם הוא ואשתו והילדים כולם ישנים על הרצפה הקרה ואין יותר מיטות, ולארוחה אחרת התחילו להיעלם כבר כלי המטבח והתחילו להיעלם אחר כך הכיסאות, ולמחרת גם השולחן, וכעבור עוד יום, כל פעם קורה בדיוק אותו דבר, כעבור עוד יום הוא נאלץ למכור גם את המיטות של הילדים שלו, עליהם ישנים האורחים, וככה עברו בפליאה מטורפת 5 ימים, והילדים של רב מוישה קר להם ורעב להם, ואשתו לא מבינה, מסוחררת, אבל היא מבינה שצריכים להאמין שהקדוש ברוך הוא מנסה אותנו, ורב מוישה מפציר בהם להיות חזקים, כי יש להם אורחים מכובדים שבאים מהעיירה מז'יבוש, ובטח יש טעם לדבר, במצוות הכנסת אורחים היא מצווה כל כך חשובה, וזו מצווה שהשם שם בידיים שלהם, ואי אפשר לוותר על המצווה האהובה הזאת. ובאמת ביום החמישי כבר לא נותר אפילו מה למכור בבית, ואין מה לעשות, ואין כבר אוכל, ואין כבר כלום בבוקר של יום החמישי, ויושבים כולם על הרצפה ושותים מים רתוחים רק כדי להיאבק בקור הנורא. ואז זה שנראה כמנהיג של האורחים שלו קם ואומר לרב מוישה, רב מוישה, אתה איש יקר מאוד ויש לך לב זהב, מאוד היינו שמחים להישאר איתך עוד קצת ולבלות איתך עוד קצת זמן, אבל הסופה עברה ואין כבר שלג ואנחנו חייבים להמשיך בדרכנו. אז השם יברך אותך על טוב לבך, בעזרת השם. ואז קמים כולם ופשוט יוצאים מהבית לכיוון הכרכרה שלהם שחנו אותה 5 ימים קודם, שם בחוץ. ורב מוישה המום, והוא רץ אחריהם ופונה למנהיג שלהם ואומר לו, בבקשה, בבקשה מכם, אנא מכם, כשתחזרו למז'יבוש, בבקשה, גשו לבעל שם טוב הקדוש ותספרו לו עליי ותבקשו ממנו שיברך אותי, שיברך אותי, שיהיה לי טוב ושיהיה טוב לילדיי ולאשתי, ראו, אין לנו כלום. ואז זה שהיה נראה כמנהיג של החבורה, כולם כבר עלו לכרכרה, ואחד תפס את מקום הנהג, ורק מחכים לו לא שיעלה לכרכרה. הוא מביט ברב מוישה ואומר לו, דע לך, רבי ישראל בעל שם טוב, זה אני. השם ימלא אותך ברכה עד בלי די. וקם על הכרכרה ונסע. ורב מוישה, רב מוישה, מה יעשה רב מוישה? רב מוישה נכנס הביתה, לבית הריק, השומם, עם ילדיו, שהבטן עושה להם רעש וקר לכולם,
ואין כלום בבית. ורב מוישה נכנס אל תוך ביתו, רוקד וצוהל, ואומר לאשתו ולילדיו, אתם לא מבינים מה היה פה. רבי ישראל בעל שם טוב היה האורח שלנו 5 ימים, איזו ברכה, איזו ברכה מדהימה. ואשתו וילדיו מסתכלים עליו כאילו הוא משוגע לגמרי. והוא ממשיך לצהול ורוקד ומספר דברים וממציא דברים ומודה להשם ופוצח בתפילת הודיה. וקור אימים וכולם רעבים ולא נותר כלום מה למכור בבית אפילו. והילדים בוכים, אבא, אבא, תשיג לנו מה לאכול. ואבא כבר לא יודע מה לעשות על מנת להשיג מה לאכול, כי אין בידיו כלום. ומגיע הערב, וחושך, ולפתע עוד פעם, דפיקות בדלת. פום, פום, פום. ורב מוישה ששואל, מי זה? מהצד השני שומעים את הקול של גוי רוסי, זקן, שצועק. זה איבן, השכן שלך. פתח את הדלת. ורב מוישה מפחד נורא. רק זה היה חסר לנו עכשיו, הגוי המגושם הזה שיבוא להפריע. מה אתה צריך, איבן? שאל מוישה, קר. ואיבן אומר, פתח את הדלת, מויש, מושקה, פתח לי. ורב מוישה מבין, נו, כבר מה יש להפסיד. הוא פותח את הדלת ורואה את איבן, הגוי המגושם והזקן הזה, עומד בכפור הנורא ושואל אותו, תגיד, מושקה, יש לך איזה בקבוק יין בשבילי? ומוישה, רב מוישה, מסתכל סביב ומראה לו עם ידיו, ראי ואין איזה יין ואיזה כלום, אין בבית שלי כלום, רק רעב נורא. נו, מושקה, בטח יש לך איזה בקבוק יין נושן בשבילי. ורב מויש אומר לו, איבן, אין לילדים שלי אפילו מה לאכול, מאיפה אני אוציא יין? שומעת? ואז איבן אומר לו, מושקה, אני זקן, אני לא יכול ללכת בחורף הזה. בוא נעשה הסכם. כך, ומוציא מהכיס מטבע של זהב. ונותן לרב מוישה ואומר לו, קח את המטבע הזה, לך לעיירה בפנים, תשיג בשבילי בקבוק יין נושן טוב, ועם כל השאר תשיג מה שאתה צריך לבית. מה זה לחיות ככה? ורב מוישה לא מאמין לעיניו, הוא לוקח את המטבע, אומר תודה, תודה, תודה לאיבן, והולך לעיירה. ובאמת, עם המטבע הזהב הזה, קונה בקבוק יין נושן מהכי טוב שיש, וכבר קונה שולחן וכיסאות, ומספיק לו עדיין לקנות קצת בשר, קצת דגים, לחם, קטניות, פסטה. וחוזר הביתה עם כל זה, וחגיגה גדולה בבית. והוא הולך לבית של איבן ומביא לו את הבקבוק יין שלו. ואיבן אומר לו, מושקה, אתה איש טוב. ואז הוא פותח את הבקבוק יין, ובלגימה הראשונה שותה לו חצי בקבוק כמעט. ונאנח הנחה גדולה ועמוקה, ואומר לו, מושקה, אתה לא יכול לחיות ככה, ואני צריך שתעזור לי. אז אני מציע לך שנעשה הסכם. כל יום אני אביא לך מטבע כזה, ואתה תקנה בשבילי בקבוק יין נושן
ועם השאר תשלים את צורכי ביתך. מתאים לך? רב מוישה לא מאמין למשמע אוזניו. הוא אומר לו, בטח, איוון, בטח. וככה מתחיל לקרות. תוך כמה ימים יש בבית כבר ריהוט מתאים, וההעסקה פועלת כל הזמן. והילדים לבושים כמו שצריך, לכל אחד יש לו את המעיל שלו, וגם לו ולאשתו. וישנים חמים בלילה ונעים, עם בטן שבעה. הכל מתחיל להשתפר בחיים של רב מוישה במשפחתו. באמת כל יום אפשר לעשות קניות נכונות, ואחר כך לנסות ללמוד קצת תורה, ולספר על הבעל שם טוב, ולחשוב ולחלום על אותו יום בו אני אוכל להגיע למז'יבוש עוד פעם ולפגוש אותו עוד פעם, ושהוא יסביר לי מה, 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 מה כל העלילה הזאת, מה היה פה. וככה עוברים ימים ועוד ימים. ומדי פעם רב מוישה, שמתחיל להתיידד עם איוון מן הסתם, מדי פעם רב מוישה מנסה לחקור ושואל את איוון, תגיד, מה פשר הדברים? מאיפה לך כל כך הרבה מטבעות זהב? ואיוון תמיד שותק אל מול השאלות האלו ולא מספר לו כלום. עד שיום אחד, כעבור זמן רב, איוון אומר לרב מוישה, בוא, אני רוצה לשתף אותך בסוד שלי. ואז איוון מספר למוישה, פעם אחת יצאתי ליער פה, לפעתי העיירה שלנו. ונכנסתי עמוק ביער כדי להגיע למקום כזה וכזה. ואז קרה מה שקרה, ואיבדתי את עצמי עמוק בתוך היער, לא ידעתי בדיוק איפה אני נמצא. ולפתע נתקלתי בבור, ובתוך הבור מצאתי ארגז גדול עם אוצר עצום של מטבעות זהב. פשוט. ואז כל כמה זמן אני מגיע לשם ומשיג לעצמי כמות של מטבעות זהב כדי להמשיך להתקיים. ומזה זמן רב כבר. גם אתה ומשפחתך, כמוני, מתקיימים. ואין לי למי להוריש את כל זה, ואני כבר זקן. הרי יש לי בת אחת יחידה, אבל היא בבעלה לא מתעניינים בי בכלל, אלא רק מחכים ליום בו יקבלו את הירושה. ובכלל לא אכפת להם ממני, אז אינני רוצה להוריש להם כלום. אז דע לך, מושקה, שיום אחד כל האוצר הזה יהיה שלך. ורב מוישה בתעלומה הוא רק מלא הודיה ומודה להשם ומתפלל בחדווה יום אחר יום, יום אחר יום. ועובר עוד זמן והילדים גדלים והולכים ללמוד במקומות טובים כמו שרב מוישה בעצמו לא הכיר בחייו. ויום אחד איוון, שהוא כבר מאוד מאוד זקן, אומר לרב מוישה, שמע, אני כבר קשה לי לחיות לבד יותר. שומעת? זה סיפור יפה? כן, זה סיפור ארוך. אז איוון אומר לרב מוישה, אני כבר זקן כדי להמשיך לחיות ככה לבד. יש לי בקשה בשבילך, אנא ממך, תן לי שאני אבוא, רב מוישה כמובן כבר גר בבית טוב יותר, ויש חדרים לילדים, ויש עליית גג. אז איוון אומר לו, אנא ממך, תן לי שיבוא לגור איתכם בעליית הגג שלכם.
ואני אוכל איתכם, ואני אמשיך לתת לך מטבע של זהב כל יום, ואתה תמשיך להביא לי בקבוק יין נושן כל יום, וככה תפרנס גם את ביתך. ורמוי שאומר לו, איוון, בטח, בטח אתה יכול לבוא לגור איתנו כל הזמן שתרצה, ואנחנו נטפל בך ונשמור עליך. וכן היה. ככה, איוון עבר לגור אצל רב מוישה ומשפחתו, ועבר עוד זמן, הדברים היו מסודרים ויפים, עד שיום אחד איוון אמר לרב מוישה, אתה יודע, אני לא יודע כמה זמן אני אוכל עדיין ללכת ולבוא, אני רוצה להביא אותך אל האוצר שלי. תתכונן, וקח איתך, קח איתך תיקים, או מה שזה יהיה, כדי להביא מהאוצר. ואז יצאו שניהם ביחד, ונכנסו אל תוך היער, והאמת שרב מוישה קצת חשש, כי הוא לא היה בן אדם חזק ולא גדול, וקצת חשש שם בתוך, בעמקי היער, אבל באמת קרה שכעבור קצת זמן הגיעו למקום מוסתר, עמוק בתוך היער, ובתוך המקום הזה איוון הלך ככה כמה צעדים קדימה וכמה צעדים שמאלה וכמה צעדים ימינה, ולפתע אמר, מושקה, בוא תעזור לי להזיז את זה. והזיזו ביחד איזה אבן, ומתחת לאבן מלא קש וענפים, מתחת לזה בור, ארגז גדול, וואו, מלא מטבעות זהב. ורב מוישה, קשה היה לו להאמין למה שעיניו רואות. ואז איוון ירד עד הארגז, מילא שק גדול במטבעות של זהב, נתן אותו לרב מוישה ואמר לו, יום אחד כל האוצר הזה יהיה שלך, אבל עכשיו קח את השק המלא הזה, ובבקשה, תתחיל לדאוג לעצמך לחיים אחרים. צא, קנה נחלה, קנה שדה, תבנה בית. בבית הזה, אנא ממך אבנה גם מקום בשבילי, ותדאג שיהיו לך עצי פרי, ושיהיה לך מקנה וצון ובקר ועיזים, ושים ידך, שלח ידך גם במסחר, והפוך, הפוך את עצמך לגביר שמיטיב עם העולם ושחי בטוב. ובאמת, כן היה. כעבור זמן מה, סיימו לבנות בית מפואר, עם שדה גדול, גדול, גדול סביבו, לפעתי העיירה, ורב מוישה הפך לבעל צדקה גדול, וילדיו היו כולם שמחים ולמדנים, וחיו כולם באושר, ולאיוון היה באמת יחידת דיור בתוך הבית, מקום נפלא ונוח לו, והיה ממשיך לקבל גם אוכל וגם שמרו עליו, וגם בקבוק יין נושן כל יום, וחי חיים שמחים. וכעבור עוד קצת זמן, מן הסתם, בוקר אחד, כולם קמו ממיטותיהם, אבל איוון לא קם, כי הלך לעולמו במשך הלילה. אז רב מוישה ומשפחתו נתנו לו קבורה בכבוד גדול, ולמחרת רב מוישה לקח את בנו הגדול עד עמקי היער, ואספו פשוט את כל האוצר והביאו אותו אליהם. וככה המשיכו לחיות וזכרו וכיבדו את זיכרונו של איוון, וחיו באושר ואושר, ורב מוישה ואשתו זכו לחתן בטוב את ילדיהם. ביום אחד רב מוישה אמר לאשתו, זה כבר זמן שאני אסע למז'יבוש.
לפגוש שוב פעם את הבעל שם טוב הקדוש, להודות לו ולבקש ממנו שיסביר לי את פשר החיים שחיינו האלו בשנים האחרונות. ואשתו הסכימה לו, ואז הוא באמת ארגן כל מה שהיה צריך, והגיע לעירה מז'יבוש על הכרכרה שלו, כרכרה באמת של גביר, וירד מול ביתו של הבעל שם טוב, ושם בדיוק באותו זמן היה כינוס גדול, הבעל שם טוב ישב בראש השולחן, וכל חסידיו הקשיבו לדבריו, כשרב מויש הופיע שם בפתח. והבעל שם טוב קם מכיסאו, ואף אחד שם, היו שם כל האלו שליוו את הבעל שם טוב כמה שנים קודם, עד לביתו, עד לביתו של רב מוישה. אבל אף אחד לא יכל לזהות את רב מוישה, שהוא אדם חדש לגמרי. רק הבעל שם טוב זיהה אותו, וקם מכיסאו, והלך לקראתו לתת לו כבוד, וחיבק אותו, ושאל את חסידיו, האם אינכם מזהים את רב מוישה? וככה הצביע על אלו התלמידים שלו שהיו כמה שנים קודם איתו שם, ואמר להם, אתם לא מזהים את האיש הזה שהגענו אליו באמצע חורף נורא, ופשוט נכנסנו לביתו ושדדנו אותו. הוא ירח אותנו ביראת כבוד, ואנחנו לא זזנו משם עד שלא נשאר לו כלום, אפילו פירור לחם לתת לילדיו. וכולם היו בתדהמה גדולה, בתמיהה גדולה, ואז הבעל שם טוב אמר, עכשיו אני אסביר לכם מה היה שם. רב מוישה היה איש פשוט, לא ידע תורה, לא היו כלים לפרנסה, אבל היה צדיק גדול עם לב זהב, ורצה המון טוב, ורצה רק להודות להשם על כל דבר שיש לו. ואף פעם לא התלונן בפני בורא עולם על האיסורים והצער הנוראים שנופלים עליו. הוא תמיד השלים עם מה שהשם נותן לו. והייתה גזרה בשמיים שמגיע לאיש הזה ולביתו לחיות באושר ואושר. אבל הגזרה הזו, גזרה טובה, הייתה כאילו בהמתנה. עד שמישהו יבקש אותה, עד שמישהו יפתח את הצינור, דרכו כל העושר הזה צריך לזרום. כי הצינור הזה צריך להיפתח מצד הכלי המקבל, מצד הנותן הוא תמיד פתוח. והיה אוצר גדול מיועד למוישה, לרב מוישה שלנו, אבל הוא אף פעם לא ביקש. הוא תמיד היה שלם עם מה שהשם נותן לו, ורק מודה. וקיבלתי במתנה לראות את זה בחלום, והחלטתי שאני חייב להתערב וליישר את המצב, לעזור לרב מוישה ליישר את גורלו ולקבל את מה שמגיע לו. אז הגענו אליו, והתנהגנו אליו באכזריות נוראה, לא השארנו אפילו פת לחם אצלו, עד שהוא יצעק להשם ויבקש, ויבקש כבר שהשם ישפר גורלו. וכשהוא באמת זעק והתפלל בכל ליבו, כי אין לו כבר שום דבר אחר שהוא יכול לעשות כדי להביא לחם לביתו, הכל, הכל, הכל נפתח לו משמיים. והנה רב מוישה שלנו היום הוא גביר באיש צדקה וחסד כיאה לו. ועד כאן מה שהבעל שם טוב הסביר לתלמידיו ולרב מוישה עצמו, ששינה את החיים בטח של המון אנשים לפני שהאופן בו אני סיפרתי את זה בספרדית, שינה את החיים של
עוד הרבה אנשים. ועכשיו, זו המתנה שלי אלייך יפתי, אלינו, שנדע להשפיע, שנדע להשפיע ולבקש את מה שבאמת מגיע לנו. כי נרצה לעשות עם מה שיש לנו כל הטוב שרק אפשר. שנבקש טוב תמיד על מנת להיטיב מעל ומעבר, כדוגמת ריבון העולמים החנון והרחום תמיד. תודה שהקשבת לי עד פה. ועכשיו גם למי שעמד בשלושת רבעי השעה האלו לכל הסיפור, הלוואי ירצה השם שיהיה לך, שיהיה לך לרפואה ולתיקון טוב. שלום.